אנשים שהם משדרים יציבות. אתם מכירים את האנשים האלה? מכירים אותם או לא? כן? יפה מאוד. אבל יש בעיה עם האנשים האלה. האנשים האלה, היציבים האלה, שהם רגילים, יש להם הרגל של חיים מסוימים, הרגל של בעיה איתם, בעיה איתם. אתה תראה אותו כל יום אוכל צהריים, בשעה שתיים. אין אצלו משחקים. אין גם לדלג על הרוחות. יש צהריים, אז הוא יאכל צהריים. הוא לא יאכל לחם בצהריים, אולי חצי פרוסה, כי הוא נמנע מפחמימות. אבל אתה תראה אותו אוכל, אוכל בריא, מסוד... הוא לא אוכל שטויות, ופלים, כאלה דברים. לא, הוא לא נוגע. יש אנשים כאלה, אתה תראה אותם מסודרים. יש לו השקפת עולם מסוימת. אנשים מאוד ברורים, מאוד חד משמעיים. אתה למשל רוצה להזמין אותו לשבת חתן, כן? יש לו נכד, הנכד שלו עשה שבת חתן בחיפה למשל, או ב... לא משנה באיזה עיר. לא! הוא רגיל למניין שלו, לבית כנסת שלו, למיטה שלו, לסדר יום שלו. אדוני, שבת חתן זה לא המניין שלי, לא החדר שלי, לא האוכל שלי, לא המיטה שלי. לא יכול. אין! גם אם הוא יבוא, עינוי שאין כדוגמה. מבחינתו הלכה השבת. אין, הוא רגיל למשהו, וזהו, וזהו, אין על מה לדבר. הבן אדם קם בנץ כל יום, כבר 50 שנה בנץ. בוקר אחד הוא קם, הגיע לנץ, הבן אדם קם לנץ, שעה 5 בבוקר, לא יודע מתי זה הנץ, הוא רואה את אשתו כבר, השכים עקום. אומר לה, מה קרה קמת בוקר? אומרת לו, תקשיב, הצירים, אני מרגישה כבר צירים כל 5 דקות. אז אני מאוד רוצה, אני אשמח אם תבוא איתי לבית חולים. אומר לה, הבעל היקר, אשתי היקרה, תקשיבי, תדיר ושאינו תדיר. יש לנו כלל בהלכה, 50 שנה נץ תדיר, והלידה שלך אינו תדיר. תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. נץ של 50 שנה, אני לא אאבד אותו עכשיו בגלל שיש לך איזה תינוק בפנים. קחי מונית ותסתדרי. מה, הוא יאבד 50? בגלל שהיא צריכה ללדת הוא יאבד נץ? אז מה יהיה? זה לא יהיה רצף, הרצף ילך לי. הוא לא יכול לעשות את זה. אנשים האלה מסכנים. הוא רגיל להשקפה מסוימת. אתה אומר לו, בוא נע, תקשיב, יש דרך הבעל שם טוב. הנחה מוזמן ביום שלישי לשיעור דרך הבעל שם טוב. לא, עזב אותי, אנחנו לא רגילים לזה. בתימן לא היה בעל שם טוב. אתה אומר לו, אז מה אם לא היה? גם לא היה מסגן בתימן, ועשית מסגן. גם לא היה מכוניות, נסעת על חמור, יא. לא היה, אז מה? אבל בוא, התקדמנו. מתקדמים בחיים. לא, אני לא רגיל לזה, זה לא השקפה שלנו, אנחנו לא גדלנו. אז מה אם לא גדלת ככה? אז מה? בוא, תתפתח, תתקדם. אין עם מי לדבר. יואו, יואו, זה ראש בקיר. בעיה, בעיה עם האנשים האלה. בעיה קשה איתם. הבן שלו מצא מרוקאית. לא, אתה לא תביא לנו מישהי לא מהעדה שלנו. אבא, יהודיה, יהודיה. אבא, הכל בסדר. לא, זה לא מה שאנחנו רגילים. אבא, מה אתה דואג? אני יודע לאכול את כל סוגי המאכלים, הכל טוב. לא, אל תביא לנו נטע זר, זה יהיה שעטנז. די, די. אין, בקיצור, אין עם מי לדבר. האנשים האלה זה בעיה איתם, בעיה. מצד אחד זה טוב,
שיש להם את היציבות הזאת, אבל זה לא טוב, זה לא טוב. לעומת זאת, יש אנשים שאתה תראה אותם, סגנון שלהם, שהם אנשים זורמים. מה בא לו? יום אחד אתה תראה אותו קם, 11 בבוקר. מה קרה? אדוני, ככה השם העיר אותי. אני זורם עם בורא עולם. כשהוא מפרגן לי לישון עד 11, אני זורם עם זה! יום אחד אתה תראה אותו קם ב-2 בלילה. יום אחד הוא ישן ב-8 בערב, יום אחד ב-4 לפנות בוקר. זה איך שמסתדר, איך שבא לי, איך שמסתדר לי. יואו, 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 אתה לא... אדוני, בן אדם צריך שיהיה לו סדר יום. אתה לא יכול לחיות איך שבא לך. יום אחד הבת שלו אמרה לו, אבא, מצאתי בחור מ-100 שערים. מה אתה אומר? וואו, תשמעי, אשרנו מתום חלקנו. איזה יופי. מצוין. למחרת בא אליו, אמרה לו, אבא, תקשיב, נפרדנו. מצאתי מישהו מהקיבוץ שומר הצעיר. למה לא? מצוין. כל עוד והוא יהודי, אין שום בעיה. ליהודים הייתה אורה ושמחה. הלו, תגיד לי, אתה רציני? מה, אתה לא אומר לבת שלך, זה כן, זה לא, הכל טוב? מה, אין לך קו בחיים? אין לך דרך? אין לך כיוון? אנשים האלה הם לא יציבים. נכון שהוא כל דבר, הכל טוב לו, אבל זה עלה ברוח, זה לא כיוון ככה. מה יצא לנו? אלה שהם רק יציבים, בעיה. אלה שהם רק נתונים לשינויים ולמזג האוויר, בעיה. מה כן צריך להיות לבן אדם? מה כן צריך להיות? גם וגם. השילוב, יציבות עם יכולת תמרון בשטח לפי המצב. זאת אומרת, הקו הכללי יציבות, רצינות, אבל מדי פעם יש שינויים, אין שום בעיה. הכל בגבולות ההלכה. יש הלכה, תמיד אנחנו מקפידים על ההלכה, אבל אם ההלכה עכשיו, המציאות מצריכה אותי למציאות אחרת, למה לא? מה שצריך עושים. זו נקודה מאוד מאוד חשובה. אתם לא יודעים עד כמה זה חשוב.